חבר'ה, אנחנו בנינו בשבילכם הדרכה מקצועית איך לפרסם ביוטיוב בחינם, לקבל מלא לקוחות שמחפשים אנולן, והבאתי להדרכה המקצועית הזאת את אלי כהן, שהוא 30 ומשהו שנה מצלם, עורך, מעלה ליוטיוב. יוטיוב לא היה לפני 33 שנה, אבל ההדרכה היא כל כך איכותית ומקצועית. אלי, מה הם צריכים לעשות בשביל לקבל את ההדרכה? יש פה את המספר, זה לשלוח לי הודעת וואטסאפ, היי אלי, אני רוצה את ההדרכה, או ללחוץ על הקישור שמופיע למעלה, למטה על הכפתור. חבר'ה, חפשו את הקישור, התקשרו לאלי ותקבלו הדרכה איך אתם מופיעים ביוטיוב שיופיע בגוגל, וזה לא עולה לכם כסף, וזה ייצור מצב שמי שמחפש מנעולן בלחיצה על הטלפון הוא מחייג אליכם. מיוטיוב שמופיע בגוגל בתוצאות גבוהות מאוד בחינם. יאללה, קדימה, אנחנו עושים את זה.